ועכשיו אנחנו מתחילים עם הדרמה המתרחשת דווקא אצלנו בשכונה כאן קרוב. זה היום החמישי להפגנות המחאה באיראן. רוחנין עשה נאום מפויס שביקש להכיל את המחאה, אבל התמונות מראות ירי חי של כוחות הביטחון אל עבר המפגינים, דיווחים על עשרה הרוגים ומאות פצועים. אנחנו כאן עם שני אנשים שחוקרים, מתמחים ומדברים גם. עם איראנים ובקיאים ברשתות החברתיות, דוקטור תמר אילם גינדין, מומחית לאיראן, במרכז האקדמי שלם, מרכז עזרי. שלום, תמר. שלום, יעל טוב. וכמאל פנחס, חוקר מר... מרצה ופרשן ענייני איראן. שלום לכם. שלום. מהדברים שאתם שומעים, איזה אינדיקציה אתם מקבלים ממי שנמצא שם? אתם, אתם מדברים עם אנשים שנמצאים שם, מה התחושות? אני מקבלת אינדיקציות סותרות, כי אני מדברת עם כל מיני סוגים של אנשים. אני מדברת עם אנשים שהולכים להפגנות, והם אומרים באמת הפעם, ההפגנות מצד אחד, יומיים נתנו לנו פשוט להפגין, לא דיכאו את ההפגנות, אבל ביום השלישי כבר התחילו להיכנס בנו בכל הכוח. זאת אחת הסיבות לתיאוריות הקונספירציה הרווחת שהמשטר התחיל, השמרנים שנמצאים בצמרת, הם אלה שהתחילו את ההפגנות, בכוונה להדיח את רוהני, וזה יצא מכלל שליטה. אז באמת בשלושת הימים האחרונים מדכאים אותם יותר, והוא אומר שיש יותר מפגינים. כן, אנחנו גם רואים את התמונות, אנחנו רואים את הדיווחים הללו. כמאל, מהדברים שאתה מרגיש ממי שאתה מדבר איתו בצד השני, כמו שאומרים, עד כמה האנרגיות חזקות וכמה המוטיבציות חזקות? כי אנחנו רואים את המשטר, כמו שאמרת אמר, הולך ומהדק את הדיכוי ואת האמצעים, הכולל אמצעי ירי. אין ספק שאנחנו עומדים בפני גל עצום של מפגינים ואנשים שכבר רוצים את השינוי. אנחנו רואים את ההתפשטות של המחאה, שזה התחיל ממשד למשל, אחת הערים החשובות מבחינת דת האסלאם בצפון-מזרח של איראן, ואו-טו-טו ההפגנות התפזרו בערים אחרות, גדולות, קטנות, ערי שדה. זה מראה שקודם כל יש את הנכונות להביא את השינוי. אבל אנחנו עדיין לא רואים את המספרים של 2009. זה לא מאות אלפים, זה לא מתגרב לזה. מדובר בינתיים באלפים. עדיף בשקט, <coughs> לאט-לאט, זה ייקח זמן. אנחנו בטוח לא נראה את המהפכה הבאה תוך השבוע הקרוב או החודשים הקרובים. Mm -hmm. אם רוצים את השינוי האמיתי, חזק ויציב באיראן של מחר, זה צריך לבוא לאט-לאט, ייקח זמן. והשאלה הכי גדולה, מה יהיה? היום שאחרי. היום שאחרי, אז אני רוצה לעבור ולחזור אליי. אני ולה... רוצה רק להמשיך. כן. אנחנו אמנם לא רואים את אותם מספרים ברחובות. כן. גם אני ביקשתי מאנשים שלא, שלא יוצאים להפגין, שיצלמו לי את ההפגנות מבחוץ, וההפגנות באמת לא גדולות. אבל הפריסה שלהם הרבה יותר גדולה. ב-2009 זה היה בעיקר בערים גדולות, גם ב-2011. עכשיו אני קיבלתי לידי דף של ההפגנות, אני מנויה על ערוץ שקורא להפגנות במאות ערים. נכון, במיוחד גם בגלל ש-2009 הייתה הפגנות שהיו מתוחמות לקבוצה מסוימת באוכלוסייה, רפורמיסטים, אפילו אינטלקטואלים, ופה זה באמת גם שכבת מעמד הפועלים שבאה לזעוק את המצב הכלכלי הקשה. אבל אני רוצה לשאול אותך בדיוק על זה. מהם מה זרמי העומק בחברה האיראנית? עזבי את מה שקורה במים האחרונים ואת מה שהיה, <המח> את הקצף מעל פני המים, שמניעים את זה. מאיזה מתחים זה מגיע אנחנו על דור צעיר שרוצה חילון, אנחנו מדברים על עם שנקעה נפשו במצב כלכלי. מה מתרחש מתחת למה שאנחנו רואים? Uh, אנחנו רואים גם את הדור הבוגר שמפגינים כבר כמה חודשים. כלומר, יש הפגנות ספורדיות וקטנות כמה חודשים, רק בחמשת הימים האחרונים זה התגבר. זה התחיל מפנסיונרים שבגלל השחיתות נעלמו להם כל קרנות הפנסיה, והם הולכים ברחוב וצועקים (אומר בערבית: אתם יודעים שהם בערבית?). אנחנו עשינו מהפכה. איזו טעות עשינו. הם קוראים למלך לחזור. אנחנו שומעים קריאות uh, גם כאלה. כלומר, ממש גם אנשים מהדור הבוגר שמתפכח, שאומר הם השתמשו באסלאם כדי לשלוט בנו, והם דורכים עלינו עכשיו. ואני רוצה לשאול אותך, eh, כמאל, באמת עד כמה התהליכים האלה, שאנחנו רואים את הצעירים, שכבר לא רוצים eh, ללכת ולהיתקל במשמרות הצניעות, שרוצים יותר פתיחות, שרוצים יותר חילון, עד כמה זה יכול ללכת ביחד עם שלטון האייתולות, שבסופו של דבר זה שלטון מהפכה אסלאמית? האם השלטון יכול לשמר את שרידותו ולפתוח את החלון קצת לרוח חדשה, או שאין דבר כזה, אם רוצים לשמור על השלטון הזה, צריך להישאר סגורים? כמו שאי אפשר לערבב את האש. וקרח או אש ומים ביחד, לפי דעתי זה גם ככה, זה מה שקורה בחברה האיראנית. הצעירים האלה מול השלטון הפנאטי. העם האיראני ברובו זה עם צעיר, יותר משני שליש מהעם זה אנשים בגילאי 30 ומטה אפילו אפשר להגיד. זה עם שרוצה את השינוי. הם, הם, הם פתוחים לטכנולוגיה, למשל באינטרנט, רואים את כל מה שמתרחש בעולם החופשי, הם גם רוצים לחיות באותם תנאים. הצעירים רוצים את החופש הביטוי שלהם, את החופש החברה. את, ה, את, ה, את הקשר בין uh, uh, גבר לאישה, כמו uh, כל uh, מדינה מפותחת בעולם. והאסלאם הפנאטי, השלטון הזה, מונע מהם במהלך עשרות שנים כבר את הזכויות uh, הבסיסיות האלה. לכן הם צועקים והם זועקים לנו, לאנשים שבעולם החופשי, בואו גם תטרו לנו את היד. כן, יש באמת דברים עניים שאמר אתמול רוחנין, אני רוצה לסיים איתך את אמר ממש במילים קצרות. הוא בא לפייס להכיל את ההפגנות, להגיד, אני מבין אתכם, זה בסדר, זכותכם, רק אל תתנהגו באלימות. מה הסיכוי של הטקטיקה הזאת לגרום למפגינים להירגע, או לפחות למנוע ממאות אלפים מיליונים לצאת? אני לא כל כך מאמינה שזה מה שיגרום לאנשים לא לצאת לרחוב, כי ההפגנות כבר עברו מהתחום הכלכלי, ל"אנחנו לא רוצים רפובליקה איסלאמית", אנחנו לא רוצים את חמינאי, אנחנו רוצים... עכשיו, באמת במקום... זה היום הרוב? זה לא העניין שרק רוצים לשנות מדיניות כלכלית כדי להקל את הלחץ ה... הכלכלי? זה נורא קשה להגיד מה הרוב, כי איראן זה כמו משל העיוורים okay. והפיל, יש כל כך הרבה mm -hmm. סוגים של אנשים, ובאמת, רוב האנשים כל כך עניים, שאכפת להם מה הם יאכלו היום. אבל אלה שיוצאים לרחובות uh, ומפגינים... ההפגנות כבר עברו, עברו מהתחום הכלכלי לתחום המדיני, ויש עכשיו סיסמה, הסיסמה של המהפכה האסלאמית הייתה אסתרלל עזדי ג'ום גוליה אסלאמי. אע, עצמאות, חירות, רפובליקה אסלאמית, ועכשיו הם צועקים אסתרלל עזדי ג'ום גוליה איראני. אותו דבר, אבל עם רפובליקה איראנית. תמר גינדין, כמאל פנחסי, המון המון תודה שבאתם, ואולי עוד נתראה, כי ההפגנות האלה, כמו שאת אומרת, לא הולכות לשוב. תודה. לכם על תודה, תודה. רבה.